לכולם, שמחים מאוד להיפגש שוב. אנחנו בלב ליבו של חג חנוכה. רציתי אולי ככה להתבונן באזכור מאוד מעניין של חנוכה במשניות. המשנה מסכת ביקורים בפרק א', משנה ו', אומרת שמעצרת עד החג, משבועות עד סוכות, אפשר להביא ביקורים, ולא רק שאפשר, גם צריך להביא ביקורים, וגם צריך לקרוא מקרא ביקורים. מקרא ביקורים זה מה שאנחנו רגילים להגיד בליל הסדר, ארמי עובד אבי, וירד מצרימה, ויגר ירושלים תן מעט. הפסוקים ממשיכים, ואתה הבאתי את ראשית פרי האדמה, אשר נתת לי השם, זה מקרא ביקורים. פסוקים שנאמרים יחד עם הבאת הביקורים. אז מעצרת עד החג גם מביאים את הביקורים וגם קוראים את מקרא הביקורים. מהחג עד חנוכה מביא ואינו קורא. כך דעת חכמים. רבי יהודה בן בטרה אומר אף מביא וקורא. אם תשימו לב, יצא לנו פה משולש. המשולש מתחיל משבועות, עובר בסוכות ונגמר בחנוכה. כל הזמן הזה אפשר להביא ביקורים. לפי רבי יהודה בן בטרה, לא רק להביא, אלא גם לקרוא מקרא ביקורים. גם לומר את הפסוקים שציינו קודם. אז אנחנו רגילים לראות את חנוכה כחג בפני עצמו. אבל המשנה מסכת ביקורים בעצם אומרת שלא לראות את חנוכה כחג בפני עצמו, אלא כהמשך לסוכות, וכהמשך אפילו לעצרת, לחג שבועות. זה מעניין. עד עכשיו לא ראינו את זה ככה. אני חושב אבל שצריך להתבונן בזה ולראות מה המעגל שנפתח בעצרת, בחג שבועות, ואיך חנוכה מהווה סיום למהלך הזה. איך הוא סוגר את המעגל שנפתח בשבועות. אז זה מה שנעשה השיעור הזה. אני חושב שאולי אחד הדברים הכי בולטים במעמד הר סיני, שאולי דיברנו עליהם גם בעבר, זה אתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. זאת אומרת, ערב מעמד הר סיני, אומר הקדוש ברוך הוא למשה, אלה הדברים אשר תדבר בני ישראל. אתם ראיתם אשר עשיתי למצרים, ואשא אתכם על כנפי נשרים, ואביא אתכם אליי, ואתה. אם שמוע תשמעו בקולי ושמרתם בריתי, והייתים לי סגול להם כל העמים כאילו כל הארץ, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. זאת אומרת, כל הייעוד של מעמד הר סיני, כל הייעוד של נתינת התורה, זה להפוך אותנו לממלכת כהנים וגוי קדוש. הביטוי הזה, ממלכת כהנים וגוי קדוש, הוא ביטוי מאוד מאוד חזק, מאוד עוצמתי. לא נאמר ממלכה שיש בה כהנים, לא, זה לא הכוונה. אלא ממלכת כהנים, זאת אומרת ממלכה של כהנים, כולם כהנים. המלכות עצמה היא חלק מהכהונה. זאת אומרת, אנחנו רגילים לראות את הכהנים כאנשים פרושים, כיחידים, שמתקרבים אל השם, מביאים את אור השם הלאה, למעגלים הרחבים יותר. ובאמת הייעוד של מעמד הר סיני היה שבאמת כל עם ישראל יהיה כהנים, כנראה ביחס לאומות העולם. כן? ביחס לאומות העולם, אתם ממלכת כהנים וגוי קדוש, ובעזרת השם השפע הזה, הרוחני הזה, יתפשט לכל העולם. זה היה תכליתו של מעמד הר סיני. לצערנו הרב, הייעוד הזה הושג חלקית. למה? כי במקום שהכהונה תתפשט בכל עם ישראל, זאת אומרת, כפי הייעוד הראשוני לפני חטא העגל, הייתה עבודה מותרת בבחורות. זאת אומרת, מי היה עובד? הבחורות. אומרת המשנה בזבחים בפרק ט', שלפני חטא העגל הייתה עבודה בבחורות, והקרבה הייתה מותרת בבמות. זאת אומרת, היה מותר להקריב בכל מקום, ונציג מכל משפחה, שזה הבכור, הוא בעצם הופך להיות סוג של כהן. כל זה היה המציאות הראשונית עד חטא העגל.
אחרי חטא העגל התכנסה הקדושה. גם מהבמות היא עברה למשכן, זאת אומרת אי אפשר להקריב בכל מקום, אלא רק במקום מאוד מסוים שנקרא המשכן. וגם אי אפשר שכל בית בישראל יהיה לו איזה כהן, נציג בכור, אלא יש שבט מסוים, ולא רק שבט מסוים, אלא משפחה מסוימת מתוך השבט הזה. הם כהנים. הכוונה כמובן לשבט לוי, ומשפחות הקהתי, כן. וזה העניין שבני אהרון. אז מה קורה? הייעוד הזה לא מתממש. הוא מתחיל להיות מאוד מאוד מצומצם, גם במקום, גם באנשים. ואז אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, מה פה לא יסתדר? מה גרם לזה? וכמובן שאני חושב שמה שגרם לזה, כמו שכולם יודעים, חטא העגל. זאת אומרת, חטא העגל בעצם היה איזה שבר בתוכנית הזאת. באמת בתוכנית הראשונית הקדושה הייתה צריכה להיות בכל בית, בכל משפחה. כל משפחה, כולם כביכול כהנים, יש נציג אחד, הבכור. איפה שנמצא, בכל מקום אשר אזכיר את שמי, אבוא אליך ברכתיך. בא חטא העגל, והוכיח שזה לא ניתן למימוש. למה? כנראה המעמד הנשגב של מעמד הר סיני, קולות וברקים, ענן כבד על ההר, קול שופר חזק, רוממות גדולה, שגב מאוד מאוד אדיר ונשגב. בני ישראל לא ידעו איך להוליך את הגודל הזה, את הרוממות הזאת, את הקדושה הזאת, למקומות הנמוכים, לא אומר נמוכים כי הם נמוכים, אלא הכוונה, הם לא אלוקיים, הם מאוד אנושיים, בית, משפחה, ילדים. איך? הם לא הצליחו להבין את זה, איך זה מסתדר. אז הקדושה כתגובה התנגדה הכוונה, התרחקה, התבצרה בשבט מסוים, במקום מסוים. ובעצם יש פה איזה נסיגה לאחור. ככה גם רש"י מסביר את הדבר הזה. רש"י אומר שפרשת המשכן נאמרה אחרי חטא העגל. למרות שבתורה הציווי על בניית המשכן מופיע לפני חטא העגל, רש"י אומר אין מוקדם מאוחר בתורה, ובזה הוא בעצם מלמד אותנו שכל בניית המשכן היא תגובה לחטא העגל. בואו ננסה להבין מה בדיוק קורה פה. מה זאת אומרת שהמשכן הוא תגובה לחטא העגל? מה היה חטא העגל? חטא העגל היה בזה שעם ישראל לא הצליח להבין איך הגודל האלוקי יכול לשרות בתוכו. לכן הם מבקשים, קום עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו, כי זה משה איש אשר אלינו מארץ מצרים, לא ידענו מה היה לו. זאת אומרת, הם היו חייבים איזה תיווך בינם לבין האלוקות. קום עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו, כי זה משה האיש אשר אלינו, לא ידענו מה היה לו. הם תולים את עצמם מאוד במשה רבנו. מה משה רבנו ניסה להגיד להם? שלכאורה הם לא צריכים אותו. הקדושה לא נמצאת רק בו, היא נמצאת בכל אחד ואחד מישראל. אבל עם ישראל כנראה לא הצליח להבין איך הקדושה העליונה הזאת נמצאת בתוכם, וביקש את משה רבנו, ואם לא משה רבנו, אז חס ושלום, עגל זהב. זה היה חטא העגל. חטא העגל מבטא אולי את הפער הגדול מדי בין האדם לאלוקים. ואז מה התגובה? לבנות משכן. אז אפשר להבין שבאופן פשוט, המשכן נועד לכפר. יש במשכן מזבח, מזבח כפרה, אבל יכול להיות שבאופן עמוק יותר, אם נתבונן במבנה של המשכן, נבין מה הקדוש ברוך הוא בעצם עושה. ממה בנוי המשכן? מה יש בו? אז קודם כל הוא בנוי כאוהל, יריות עזים, כמו איזה מבנה, כמו איזה בית. מה יש בתוך הבית הזה? מנורה. מה עוד? שולחן. מה עוד? כיסא, מזבח. מה עוד? יש לנו גם חדר פנימי יותר. מה יש בו? קרובים. מה זה הקרובים? זכר ונקבה. כן? פרצוף תינוק ותינוקת.
איך המשכן בנוי? המשכן בנוי בצורה של בית. מנורה, כיסא, שולחן, חדר איחוד, כן, שבו הקרובים מאורים זה בזה, יש גם וילון, פרוכת, מבדילה בין החדר הפנימי לחדרים החיצוניים. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא בעצם בונה משכן, שבעצם לאט לאט מנחיל לנו את התודעה, שהקדוש ברוך הוא לא שורה רק בשמיים, אלא גם בארץ. כאילו תחשבו על התודעה הזאת, שהוא כאילו נכנס לתוך משכן, לתוך בית, שיש בו מנורה, שיש בו כיסא, שיש בו שולחן הפנים, שיש בו איש ואישה מחובקים, ראו חיבתכם לפני המקום כחיבת זכר ונקבה. זאת אומרת, התרגום של האלוקות למושג של בית, בית השם, בית ממשי, היא בעצם מצד אחד תוצאה של חטא העגל והתכנסות של הקדושה, אולי אפילו התרחקות מכלל הבתים שבישראל, מכלל הבכורות, מכלל המשפחות, והצטמצמות לתוך משפחה אחת, אבל עדיין יש פה בעצם, אולי אפילו ביתר שאת, איזושהי הנכחה שהקדושה נמצאת בתוך בית, בין איש לאישה, מנורה, כיסא ושולחן. זה הדמות של השראת השכינה. וזה בעצם סוג של תיווך, שאומנם זה עדיין רחוק, אבל עדיין בנוי בצורה של בית. ומה השלב הבא? אם אתם זוכרים, מתי התכפר לעם ישראל חטא העגל? ביום כיפור. ביום כיפור ניתנו לוחות שניים, ושם נודעה הסליחה על חטא העגל, והדבר הכי חזק ביום כיפור, שהכהן הגדול נכנס לפני ולפנים, לקודש הקודשים, משם באה הכפרה, קודש הקודשים, מהכרוב והכרובים, כן, שהם מחובקים זה עם זה, מתוך המקום הכי פנימי, מתוך הזיווג הכי פנימי, מתוך העבודה של בית המקדש כבית השם. אז זה בעצם יוצא שאם אנחנו סופרים, ממתן תורה, 40 יום שמשה רבנו היה על ההר, אחר כך י"ז בתמוז נשתברו הלוחות, שם היה חטא העגל, אחר כך עוד 40 יום, הוא עולה כדי לכפר, כדי להתחנן שחס ושלום הקדוש ברוך הוא לא ישמיד את עם ישראל, ואז עוד 40 יום מראש חודש אלול עד יום כיפור, כדי להביא לוחות שניים. זה בעצם מהלך של כפרה שמתרחש עד יום כיפור. אבל מיד אחרי יום כיפור יש לנו עוד מצווה, עוד חג, מעניין. החג הזה נקרא חג סוכות. חג סוכות הוא בעצם לוקח את קודש הקודשים ומביא אותו לכל סוכה בעם ישראל. מה זאת אומרת כל סוכה? כל משפחה בונה לסוכה, זה דבר ידוע. אומרת הגמרא, מה הגובה של הסכך? מה מסכת סוכה בדף ה'? מה הגובה המינימלי של הסכך? 10 טפחים. אסור לשים את הסכך למטה מ10 טפחים. למה? היינו חושבים, טוב, 10 טפחים זה מטר, כן? 100 סנטימטר. אדם לא יכול לחיות במקום כל כך קטן. זה לכאורה דבר הגיוני, אבל הגמרא לא מביאה את הנימוק הזה, היא מביאה נימוק הרבה יותר גבוה, הרבה יותר עמוק. היא אומרת, איפה כתוב סכך בתורה? ויהיו הקרובים פורסי כנפיים שוחחים בכנפיהם. אנחנו רואים שיש דבר אחד שמסוכך, כנפי הקרובים. מה המרחק מכנפי הקרובים לכפורת, זאת אומרת למכסה של הארון, מהכנפיים של הקרובים שעומדים על הארון, עד למכסה של הארון, הכפורת, יש 10 טפחים. כך לומדת הגמרא. אם אתם מבינים מה אומרת הגמרא, זה בעצם דבר כזה. הסכך שאנחנו יושבים מתחתיו, זה כנפי הקרובים. הסוכה שלנו היא מה שיש מארון הברית עד הכנפיים של הקרובים. פתאום אנחנו רואים שמה שקורה בתוך קודש הקודשים, הקדושה שנמצאת במקום הכי פנימי במשכן, בעצם הופכת להיות ההשראה וההנכחה בכל סוכה בישראל. עכשיו מה הפלא? שהסוכה היא לא נמצאת שם בירושלים,
היא בכל בית, וכאן בעצם מתחיל השלב שמהחטא הגדול, מהשבר הגדול, כתוצאה מהחטא הגדול והשבר הגדול, יש התכנסות של הקדושה למשכן, אבל חג סוכות ממשיך את המגמה הראשונית של מתן תורה, שהקדושה תהיה בכל בית, ממלכת כהנים וגוי קדוש, ואם אנחנו ממלכת כהנים, אז בכל בית יש כביכול קודש קודשים. אלא שמה? שעדיין זה לא בכל בית, כי הסוכה היא לא בבית, היא מחוץ לבית. עדיין האדם פוגש את הקדושה, אבל פוגש אותה מחוץ לבית. אז יש פה בעצם התקדמות מהריכוזיות של המשכן, להתרחבות שנמצאת בסוכות. הסוכה היא בהשראת השכינה שיש בתוך קודש הקודשים, הסכך כנגד כנפי הקרובים, ככה משווה הגמרא בין הסכך של הסוכה לסיכוך כנפי הקרובים, וזה מהלך מדהים. את הסכך שמים עד 10 טפחים. למה? אומרת הגמרא, כי למטה מ10 טפחים זה רשות האדם. למעלה מ10 טפחים זה רשות השכינה, מעולם לא ירדה שכינה למטה מ10, מעולם לא עלה האדם למעלה מ10 טפחים. כך אומרת הגמרא מסכת סוכה. מה קורה בחנוכה? שימו לב טוב. בחנוכה, עכשיו מה? יש לנו הדלקת נרות. פה מה נדבר על ההדלקת נרות הזאת? איפה הדלקת הנרות הזאת מתרחשת? אומרת הגמרא, פתח ביתו מבחוץ. זאת אומרת, יש לנו בעצם פתח ביתו מבחוץ. מה זה אומר פתח ביתו מבחוץ? החנוכיה כנגד המנורה, כנגד השראת השכינה שהייתה במנורה, היא נמצאת בפתח הבית מבחוץ. זה אומר שזה כבר לא בסוכה, השראת השכינה, ולא כנגד כנפי הקרובים, וזה נמצא בחוץ, בסוכה זמנית, 7 ימים. יש לנו פה אור שמגיע אל פתח הבית, ממש אל פתח הבית, כנגד המנורה הקדושה, והוא לא רק למעלה מ10 טפחים כמו הסכך, את הדלקת נרות חנוכה מצווה להניח מתחת ל10 טפחים. זאת אומרת, הורדה של האור האלוקי, של התגלות השכינה, לא רק בגובה הקלאסי של השראת שכינה, אלא גם למטה מזה. זה לא דבר של מה בכך, זה בעצם אומר שהשכינה שעד עכשיו הייתה מרוממת בגובה רם ונישא, היא מצליחה לרדת יותר למטה, למקומות היותר עמוקים והיותר אנושיים והיותר אולי אפילו הייתי אומר טבעיים, שלא תמיד אנחנו רגילים למצוא שם השראת שכינה. וזה המהלך של חנוכה. בעצם חנוכה מצליח לממש עוד צעד מהחזון הגדול שממלכת כהנים וגוי קדוש. אז בזה שאנחנו מדליקים נרות למטה מ10 טפחים בפתח הבית, אנחנו כמובן משמרים את הדלקת הנרות שהייתה במקדש, אבל יותר מה שזה אומר על הדלקת הנרות שהייתה בבית המקדש, זה אומר משהו על הבית שלנו. מי אנחנו? ומה החנוכיה הזאת? ומהו פתח הבית? ואני מזכיר לכם שהתחלנו בעצם ממעמד הר סיני בחזון הגדול, בחלום הגדול הזה של ממלכת כהנים וגוי קדוש, והנה אנחנו רואים שבעצם כל בית מישראל הוא סוג של מקדש, שפתח ביתו מדליקים חנוכיה כנגד המנורה שהייתה בית המקדש, ובעצם כל בני הבית כהנים. אני רוצה להגיד עוד 2 דברים. דבר אחד, שלפני מעמד הר סיני, אנחנו מוצאים קולות וברקים. קולות זה רעמים, ברקים זה ברקים. אחרי מעמד הר סיני אנחנו מקבלים תיאור אחר. כל העם רואים את הקולות ואת הלפידים. מה זה? כל העם רואים את הקולות ואת הלפידים. למה הברקים שהיו לפני מעמד הר סיני הפכו אחר כך ללפידים? זה קשור לעוד דבר שמופיע לפני מעמד הר סיני ואחרי מעמד הר סיני. לפני מעמד הר סיני אנחנו
מקבלים את הציווי, אל תיגשו אל אישה. יש הפרדה בין הגבר לאישה. הגבר עולה לקבל תורה, האישה נשארת למטה. ככה מופיע. אחרי מתן תורה, אומר הקדוש ברוך הוא, שובו לכם לאוהליכם. אתם יכולים לחזור לאוהל, יכולים לחזור הביתה. בעצם יוצא שיש לנו ברקים לפני המעמד, לפידים אחרי, פרישה מן האישה, זאת אומרת, עלייה גברית לפני מעמד הר סיני, ואחר כך חזרה לנשיות, אולי הייתי אומר אפילו לבית, כבית שלם של גבר ואישה. מה המשמעות של הדבר הזה? מקובל בקבלה להבחין בין ברק ללפיד. ברק, האור שלו חזק מאוד, בא מלמעלה למטה, וכמו שהוא בא ככה הוא הולך. זה האור של הברק. מבריק איזה ברק מאוד מאוד עוצמתי, אבל ככה נעלם. האור של הלפיד לעומת זאת הוא לא בא מלמעלה למטה, אלא הפוך, מלמטה למעלה. הוא אור הרבה יותר קטן, הרבה יותר עדין, אבל אפשר להוליך אותו הלאה. זאת אומרת, הוא לא חד פעמי כמו ברק, בא והולך, אלא מתמשך. יש בו עקביות ורציפות. דרשו חכמי הפנימיות ואמרו, דבורה, אשת לפידות, ברק בן אבינועם. שימו לב לדבר המעניין. דבורה היא אשת לפידות. מה זה אשת לפידות? לפיד, בסדר? ויש מי שאומר שהייתה מכינה לפידים למקדש. יש מי שאומר שגם בעלה קראו לו לפידות, אבל באופן יותר מסתבר, הייתה מכינה לפידים. לא יודע אם הוא בן זוג שלה, אבל בעצם המקביל שלה זה ברק בן אבינועם. אז אמרו דורשי רשומות, שלא לחינם הגבר הוא הברק, והאישה היא הלפיד. לא לחינם ההופעה הגברית היא הופעה חזקה, עוצמתית, אבל רגעית. כן? מחקרים הראו שכוח הסבל של גבר הוא יותר גדול משל האישה ברגע הנתון. אבל לאורך זמן, כוח הסבל הנשי הוא הרבה יותר גדול. זאת אומרת, גבר יכול לשאת משקל יותר כבד באופן רגעי, אבל הוא לא יכול לשאת עובר ברחמו למשך 9 חודשים. זה ההבדל, אני חושב, שבין האור הגדול והחד פעמי, לבין האור העדין והרצוף. ובקבלת התורה היה אור גדול מאוד מאוד שבא מהשמיים. כן, אתם ראיתם כי מן השמיים דיברתי עמכם, לכן אנחנו מכירים שם את ההופעה של הברקים, אבל אחרי ההופעה הגדולה הזאת היה ציפייה שזה ילך הלאה, באופן עדין יותר, פנימי יותר, לא רק בהר למעלה, אלא גם למטה, באוהל, שובו לכם לאוהליכם, תיקחו את האור הזה הביתה. וההבחנה היא בין הגבר לאישה, שבהתחלה הגבר מקבל את האור, כן, כי זה אור חזק ועוצמתי, אבל אחר כך צריך לקחת את האור הזה ולשוב לאוהל, והנה שרה, הנה באוהל. וזה בעצם התכלית של מעמד הר סיני, שבעצם לקחת את הקולות והברקים של מעמד הר סיני, ולהפוך אותם לקולות ולפידים, אחר כך באוהל, בבתים, אור עדין ופנימי ומתמשך. וכמו שאמרנו, זה לא קרה בגלל חטא העגל, לא הצלחנו להביא את זה אז, אבל התורה לא ויתרה על זה. היא נתנה את יום כיפור, כיום של סליחה, את סוכות, כיום של המשכיות לאור הזה לתוך החצרות, ואת חנוכה כממש כהמשכיות לזה הלאה לבתים, ממש לפתח הבית, ולא לחינם, אני חושב, האור של חנוכה, לעומת הברקים של מעמד הר סיני, שזה אור גדול שמגיע מלמעלה בהפצעה מדהימה, אבל רגעית, בחנוכה אנו נושאים לפידים, כן, מדליקים נרות עדינים כאלה, מעלים את הנרות מלמטה למעלה. זה יכול גם להסביר הלכה מאוד מעניינת, שבשעת הדלקת נרות אין איסור של עשיית מלאכה, אבל כותב השולחן ערוך,
בסימן תר"ש, שלנשים יש איסור עשיית מלאכה, שזה דבר ממש מעניין. לא מצאנו בהלכה חילוק בין גבר לאישה באיסורים. אנחנו יודעים ששבת כולם שומרים, גם גברים גם נשים. חול המועד כולם שובתים, גם גברים גם נשים, וכן הלאה. כן, יש חילוק במצוות עשה, שהזמן גרמה, אבל במצוות עשה, לא באיסורים. ופה יש איסור עשיית מלאכה לנשים. כאילו ההלכה אומרת שהקדושה של חנוכה היא קדושה נשית בכלל, ולא קדושה גברית. וזה מתכתב לחלוטין עם זה שאל תיגשו אל אישה במעמד הר סיני, שהמעמד הגדול, הנשגב, הקולות, הברקים הם גבריים מאוד. אל תיגשו אל אישה, איזה אור גדול ומפציע, משהו רגעי ועוצמתי, אבל התכונה הנשית היא בעצם לקחת את האור הזה לתוך הבית, להפוך את ברק בן אבינועם לדבורה אשת לפידות, אור פנימי, אור ביתי, לקחת את הקדושה פנימה לתוך הבית, להיות באמת ממלכת כהנים וגוי קדוש. אז זה בעצם הסגירה של המעגל שנפטר במעמד הר סיני, אולי אפילו חנוכה, זה הגשמה של מעמד הר סיני. מעמד הר סיני שהוחמץ בחטא העגל, וההתאוששות ביום כיפור, וההתרחבות בסוכות, והגשמה מלאה בחנוכה, מתבטאת על ידי איסור עשיית מלאכה לנשים, כתגובת משקל אל תיגשו אל אישה ערב מעמד הר סיני, זה שובו לכם לעולכם. אבל יש עוד נקודה, ובזה נסיים. אתם יודעים שאין מסכת חנוכה במשניות. אין דבר כזה. למרות שחנוכה יש לו הלכות מרובות וענפות, שייך להדלקה, ואיפה מדליקים, ומאיזה שמנים מדליקים, ואיזה פתילה, המון סעיפים חשובים. אין מסכת שעוסקת בחנוכה. יש הרבה מסכתות בכל מיני מועדים, אבל חנוכה לא. הרמב"ן נדרש לשאלה הזאת בפרשת ויחי, והוא מסביר שרבי יהודה הנשיא, שבא מזרעו של דוד המלך, כנס את החשמונאים הכהנים, שלא ייכנסו למשניות. למה? כי הם תפסו את המלוכה. אנחנו יודעים שהמלוכה שייכת לדוד המלך. רק למי שבא מזרע דוד יכול למלוך. באו החשמונאים שהם כהנים, ותפסו את המלוכה. מלכו, אומר הרמב"ם, מלכו 200 שנים ויותר. ורבי יהודה הנשיא שבא מזרע דוד, חש לכבוד מלכות בדוד, מכיוון שהם עברו על האיסור הזה, שלא יסור שבט מיהודה, הוא מחוקק בין רגליו, כנס אותם שלא ייכנסו למשניות. זה ההסבר של הרמב"ן, זה הסבר מאוד נועז, מאוד עוצמתי גם, אבל באמת צריך לשאול, מה החשמונאים חשבו לעצמם? למה לא למנות מלך מבית דוד? למה הכהנים תפסו את המלוכה? ואני חושב שאם נלמד זכות על החשמונאים, הם בעצם רצו לקיים את החזון הזה, את הציווי הזה, אתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. הם רצו בעצם שהמלוכה, שהממלכה תהיה ממלכת כהנים, שהסטנדרטים של הכהונה לא יישארו רק של הכהונה המובדלת, המופרשת, אלא שהכהונה תצא מהמקדש ותהפוך להיות ממש ממשלת המדינה, וזה יגיע לכל בית בישראל. כאילו הם הבינו שהמשמעות של החג הזה, חנוכה, זה בעצם להמשיך את הקדושה למטה מעשרת טפחים, להביא את הקדושה למקומות שהיא עוד לא הגיעה אליהם ולא זכתה להגיע אליהם בגלל החטאים, בגלל חטא העגל. ואולי בגלל זה הם בעצם תפסו את המלוכה. כמובן שזה היה טעות, כי בסופו של דבר את המלוכה לא תופסים בכוח, לא בהתערותא דלעילא, שאיזה כהן בא ומחליט אני מלך וכולם יצייתו, אלא זה גם דבר שצריך לצמוח מלמטה, באופן תהליכי ורגעי, ומהבחינה הזאת באמת עדיין לא ניגענו גאולה שלמה, עדיין האור הוא בפתח הבית ולא בתוך הבית. אולי לעתיד לבוא בעזרת השם גם האור יגיע ממש לתוך הבית, ולא רק בפתח הבית, אבל אין ספק שחנוכה הוא עוד התקדמות בנקודה הזאת. מכאן אני חושב שאפשר ממש לעמוד על משמעותו של חג חנוכה. אם במעמד הר סיני הוצב החזון הזה שממלכת כהנים וגוי קדוש, של להפוך את המקדש לא רק למקום
שנמצא בירושלים, אלא בכל מקום, בכל בית בישראל, להפוך את הכהונה לא למשהו מופרש ומובדל, אלא כנחלתם של כל משפחה, אז בחנוכה מתגלה הקדושה שיש בכל אדם בישראל, בכל בית בישראל, וזה נמצא בדברים הכי פשוטים ויפים שעושים בבית, בפשטות של הדלקת נרות, בשמחה המשותפת, בארוחות המשותפות, לגלות את הקדושה שנמצאת בכל בית מישראל, לראות איך השכינה נמצאת לא רק למעלה מ10 טפחים, כמו בחג סוכות, שסוכה זה צילה דנאמנותא, וצריך לצאת מהבתים, וצריך להיזהר גם לא לעשות תשמישי גנאי וביזיון בסוכה וכן הלאה. בחנוכה יש הטמעה יותר עמוקה של הקודש בתוך הבית, לכן חשבתי שזה דבר גדול להישאר בבית בחנוכה, ולא לנסוע לאילת, ובכל זאת גם מי שנוסע לאילת, כנראה גם בעזרת השם יצליח להביא לתוך הבית שלו, לתוך המלון, את הקדושה, באמת לנסות להרוויח את השראת השכינה שיש בתוך הבתים, וזה בעצם בא לידי ביטוי גם באיסור מלאכה לנשים, במה שדיברנו, ממלכת כהנים, וכן הלאה. ואני חושב שחנוכה לא סתם, יש 2 חגים שעם ישראל קיבל על עצמו למעלה מ-90%. אתם יודעים איזה 2 חגים? עם ישראל ממש ממש ממש, כמעט כולם מציינים אותם. תנחשו, 2 חגים. כן, של המדינה. כן, היה עכשיו היה על חנוכה, שני החגים הכי פופולריים. כמה? חנוכה 93%. חנוכה 93%, ואחריו? ופורים. פורים לא. אבא לא יפה לבדוק במחשב. השאלה איזה מצווה בפורים, עם כל 4 המצוות או רק המשתה? אולי כיפור? יום כיפור? יום כיפור, כי כל החגים עתידים קודם כל אתם מוזמנים לבדוק, מה שאני יודע, חנוכה וליל הסדר. שליל הסדר כמעט באחוזים מאוד גבוהים, מציינים אותו, כל המשפחה יושבת, וכן הלאה. חשבתי לעצמי, מה זכו 2 החגים האלה, שדווקא הם, יותר מכל החגים, יהיו מצוינים ונחגגים. אני זוכר שפעם אחת אני וקרן נסענו, היינו זוג צעיר, אז נסענו לחופשה בחנוכה, ואחרי הדלקת נרות אמרנו, נצא לאיזה מסעדה. אז היינו פה באזור של הכנרת, וקרן אומרת לי, אולי נעצור בדגניה, אולי יש שם מסעדה. אמרתי לה, א', לא בטוח שיהיה מסעדה, וגם אם יהיה מסעדה בדגניה, בטוח היא לא כשרה. מה זה, דגניה זה הקיבוץ הראשון, איך תדעי מה וזה? מה אכפת לך, בוא נבדוק. קיצור, בדקנו, יש מסעדה. אני אומר לך, אבל היא לא כשרה, בדוק היא לא כשרה. טוב, אנחנו מגיעים לשם, איך שאנחנו שנינו, כמו שאנחנו נראים, כן, תדמיינו את זה, נכנסים למסעדה בדגניה, מסעדה מלאה, ממש מלאה, במלא אנשים טובים, איך שאנחנו נכנסים, כולם קמים, ככה, עם איזה כזה, ואני אומר לקרן, מה, עשית לי איזה מסיבת הפתעה, ואני לא יודע, מה, זה לא היה מולדת שלי, לא, אני גם מופתעת, כאילו, אמרתי, מה קרה? למה אתם מתפעלים? אנחנו כבר מחכים איזה כמה שעות, לא יודע כמה שעות, הרבה זמן שמישהו יבוא והדליק לנו נר חנוכה. אז אמרתי, מה הבעיה? נראה לי אתם פשוט, כולם מכירים. אז הוא, לא, רצינו שזה יהיה כמו שצריך. אז תחשבו, אני וקרן, כמו שאנחנו, מדליקים נר לכל הקיבוצניקים שם בדגניה. נר חנוכה, ביחד בירכנו, היה פרסום מניסה לילה, ופשוט ראית את החביבות של המצווה הזאת, על כל אדם מישראל, בין אם הוא למעלה מ10 טפחים, ובין אם הוא למטה מ10 טפחים, מתגלה איזה אור פנימי בחנוכה. ואני חושב ששני החגים האלה, חנוכה ופסח, הם בעצם שייכים לאותו מעגל. כי בפסח, אם אתם זוכרים, אז דיברנו, שאת אדם ביציאת מצרים זרקו על פתח הבית.
עד היום יש לנו את המזוזות, בפתח הבית. וביציאת מצרים בעצם גילינו שהבית שלנו הוא מקדש, בפתח הבית זה מזבח, שעליו מזים את הדם. ולכן אסור לאכול חמץ בפסח, כי המקום היחידי שלא קרב אליו חמץ כל השנה זה המזבח. בעצם פסח מגלה לנו שהבית שלנו קדוש בקדושת מקדש, ובני הבית קדושים בקדושת כהונה, וכמה קדושה יש בדבר הזה שנקרא אדם מישראל, בית בישראל. זה גילינו בפסח, וסוף המעגל הזה נסגר בחנוכה. ממש, כל החגים, מיציאת מצרים עד סוף ההיסטוריה של החגים, בסדר שזה חנוכה, זה החג האחרון היסטורית, אחרי פורים, מתחילים בבית, ליל הסדר זה החג שההתרחשות הרוחנית היא בבית, ליל הסדר, לא בבית הכנסת, בבית, וחנוכה זה החג שההתרחשות הרוחנית, עיקר המצווה היא בבית, מקיימים את זה בבית, השכינה נמצאת בבית. ואני חושב שדווקא שני החגים האלה, עם ישראל מרגיש שהם מעידים על הקדושה שנמצאת בו, ולכן הוא לא יכול להשאיר את החגים האלה בלעדיו. אז כמעט כל עם ישראל מציינים את שני החגים המדהימים האלה, פסח וחנוכה, שזה שתי הקצוות בעצם, אבל שניהם מעידים על קדושת הבית. שנזכה אנחנו ממש ממש להעריך את הביתיות, את השמחה עם הילדים. אני חייב להגיד לכם שזה ימים ממש נעימים וטובים, פתאום מגלים כמה ילדים, כשאנחנו אומרים הנרות הללו קודש הם, אני מכוון גם על הילדים. לראות, הנרות הללו קודש הם, ואין לנו רשות להשתמש בהם, לפעמים אנחנו לראותם בלבד, הרבה התמודדויות, לראות שבני הבית הם נרות, נר השם נשמת אדם, פרופס כל חדרי בטן, להתרפק על הקדושה שנמצאת בבית פנימה, ולגלות אותה עוד ועוד שנזכה, להיות בחינת מוסיף והולך, שהאור בבית רק יוסיף וילך ויגדל, עד הנר השמיני, והתשיעי, והעשירי, ב-20,000, בעזרת השם להרבות אור, ויהי רצון שנזכה לגאולה שלמה. אמן, בעזרת השם.